אחותי התאומים הקטנים ממש מצוננים היום, ודורה רוצה מאוד לשמח אותם בצעצוע. צעצוע מיוחד שיוכלו לחלוק יחד, כי אחי ואחותי אוהבים מאוד לחלוק. קחי אותי, אותי! מי, מי, מי? היי! אני שומעת שמישהו קורא לנו. אתם רואים מי קורא לנו? מי, מי, מי? כן, זה ג'ק הליצן הקופץ. נדמה לי שאחי ואחותי יאהבו מאוד את ג'ק הליצן הקופץ. יש, יש, יש! אהיה מתנה נהדרת! רוצים לראות מה אני עושה? סובבו את הידית! תעזרו לי לסובב את הידית כדי שג'ק יוכל לקפוץ. הושיטו ידיים קדימה ו... לסובב! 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 ידית מסתובבת חזק ומהר כדי שג'ק יופי... ג'ק, קפצת מוקדם מדי. אתה צריך לחכות למשפט בשיר קפוץ קפוץ למעלה. אופס! לא שיחקו איתי כבר המון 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 זמן. לונג לונג טיים. אבל אני אצליח, אתם עוד תראו. Don't worry, Jack. אנחנו נעזור לך. ילדים, אתם תעזרו לג'ק לקפוץ מהקופסה? יפה! אנחנו צריכים לשיר קפוץ, קפוץ, למעלה. כדי שג'ק ידע מתי לקפוץ מהקופסה. אתם יכולים לשיר קפוץ, קפוץ, למעלה. Wonderful! ידית מסתובבת חזק ומהר כדי שהוא יופיע, כדי שיקפוץ נגיד לו עכשיו קפוץ, קפוץ למעלה. יש! הפעם הצלחתי, הצלחתי! Thank you for helping me. אני בטוחה שאחי ואחותי הקטנים יאהבו אותך, ג'ק. אחותי הקטנה אוהבת לעשות קוקו, ואחי אוהב צעצועים מנגנים. אז את באמת לוקחת אותי הביתה? וואו! אני כל כך רוצה לפגוש את אחיך ואחותך. אפשר ללכת עכשיו, דורה? אפשר? כן, וי, דורה? Sure we can. יפי! כן, כן, כן! אנחנו צריכים למצוא מה הדרך המהירה ביותר אל הבית שלי. ממי אנחנו מבקשים עזרה כשאנחנו לא יודעים לאן לפנות? ממפה! מפה, כן. אתם צריכים להגיד מפה. חזק יותר! תגידו מפה! אני מפה, אני מפה. הוא מפה, הוא מפה. אני מפה! דורה ובוץ רוצים להגיע מהר לבית של דורה יחד עם ג'ק הליצן הקופץ. ואני יודע איך להגיע לשם מהר! קודם עוברים את הבובה הגדולה, ואז את שער הפסנתר, וכך מגיעים אל הבית של דורה. עכשיו זכרו, בובה, גשר, הבית של דורה. אמרו יחד איתי, בובה, גשר, הבית של דורה. בובה, גשר, הבית של דורה. בובה, גשר, הבית של דורה. אז תגידו בבקשה לדורה
קודם הולכים אל הבובה! לאן הולכים קודם? נכון, אל הבובה, קוראים לה בבושקה. אנחנו צריכים למצוא את הבובה. אתם רואים אותה? כן, הנה הבובה. בואו נזוז, בואו נזוז. קדימה, בואו נביא את ג'ק הליצן הקופץ הביתה אל אחי ואחותי הקטנים. בואו, בואו, בואו. קדימה, שירו איתנו. בובה, גשר הבית של דורה. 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 בואו נלך כולם. Everybody let's go. בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? לבית של דורה. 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 הבית של דורה. היי, זה נשמע כמו חטפני השואל. השואל הערמומי הזה תמיד מנסה לחטוף לנו את הדברים. אם תראו את חטפני, תצעקו חטפני. אתם רואים את חטפני? איפה? כן, הנה הוא. הוא ינסה לחטוף לנו את ג'ק בקופסה. אנחנו צריכים שתעזרו לנו לעצור את חטפני. תגידו מהר, חטפני, אסור לך לחטוף. תגידו איתנו. חטפני, אסור לך לחטוף. חטפני, אסור לך לחטוף. חטפני, אסור לך לחטוף. אוף, חבל! יש! עצרנו את חטפני! בואו, ניקח את ג'ק הליצן הקופץ הביתה אל אחי ואחותי הקטנים! בואו, בואו, בואו! אנחנו צריכים לעבור את הבובה בבושקה. אבל אני לא רואה אותה! גם אני לא! וואו! מי זו? זאת הבובה בבושקה! מטריושקה! מטריושקה! מה היא אומרת, דורה? לא יודעת. אני חושבת שהיא מחפשת משהו. פריבייט, דורה. פריבייט, בוץ. היי! זאת החברה שלי, הלנה! היא נולדה ברוסיה. היא תעזור לנו. פריבייט, הלנה. אנחנו מנסים להגיע לבית שלי. אבל הבובה חוסמת לנו את הדרך, ואנחנו לא מבינים מה היא אומרת. מטריושקו! היא קוראת לבובות הנוספות שלה. נוכל לעזור לה למצוא אותן. ואז היא תפנה לנו את הדרך. אתם רואים את הבובות הנוספות? מצאתם! הן לא מצליחות להיכנס כולן יחד. נכון, הן נכנסות לפי סדר, מהגדולה לקטנה. מי הבובה הכי גדולה? הבובה הזאת. ועכשיו מי הבובה הגדולה? הבובה הזאת, נכון. ומי הגדולה עכשיו? כן, אתם צודקים. ועכשיו מי הגדולה משתיהן? והקטנה נכנסת אחרונה. הבובה הגדולה
מחבקת את הבובות הקטנות. היי, הבובה הגדולה מקפצת לה מכאן. ועכשיו הדרך פנויה. תודה שעזרת לנו, הלנה. אין בעד מה. יש! הצלחנו לעבור את הבובה בבושקה. לאן הולכים עכשיו, דורה? בובה, גשר, הבית של דורה. הצלחנו לעבור את הבובה? כן. לאן הולכים מכאן? לשער, נכון. שער הפסנתר. אנחנו צריכים למצוא את שער הפסנתר. Where is it? Yes, there it is. שער הפסנתר רחוק כל כך. אתם רואים מישהו שיכול לקחת אותנו לשם? כן, טיקו ייקח אותנו לשם. טיקו, טיקו! הלו. טיקו, can you give us a ride? Sure I can. טיקו ייקח אותנו לשם. ייי! חגורות בטיחות, כדי שנהיה בטוחים. Be careful, טיקו! Wow, there's a hole! Wow! Phew, זה היה קרוב. Look, lots of holes. Yes, יש בדרך הרבה מאוד חורים. אנחנו צריכים לעזור לטיקו להיזהר מהחורים. בעברית אנחנו אומרים חור. באנגלית אנחנו נגיד a hole. תוכלו להגיד a hole? A hole. יפה. כשנרצה להזהיר את טיקו נגיד לו be careful טיקו. וכדי להזהיר את טיקו מהחורים נגיד לו be careful טיקו a hole. תוכלו להגיד be careful טיקו a hole? Wonderful! אם תראו חור, תגידו be careful טיקו a hole! Be careful טיקו a hole! Be careful, Tico, a hole! No more holes! Yes, עברנו את כל החורים! Again! Very good, Tico! תודה שעזרתם לי! See you later, Tico! להתראות, בוץ! הגענו אל שער הפסנתר! נסו לנחש אילו שירים הנגן ואתן לכם להמשיך בדרככם. נצטרך לנחש את השירים של שער הפסנתר ואז נוכל להמשיך בדרך. אני אזור, אני מכיר המון שירים. בסדר, נתחיל, תקשיבו. השיר הבא שתשמעו הוא על מקום שגרות בו הרבה מאוד חיות. איזה שיר זה? לדוד משה הייתה חווה. Very good. שירו איתנו. לדוד משה הייתה חווה. איה איה או. מצוין. נראה אם תנחשו את השיר הבא. השיר הבא שתשמעו הוא על משהו ששט על המים. תקשיבו. פם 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 פם. איזה שיר זה? נכון, בואו ונחתור. יס, שירו איתנו. בואו ונחתור יחד בנהר. טרללה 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 טרללה, זה כל נהדר. ניחשתם יפה שוב. אבל האם תנחשו מה השיר הבא?
השיר הבא שתשמעו הוא על משהו שמאיר בשמיים. פם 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 פם. איזה שיר זה? מנצנץ כוכב זעיר. נכון מאוד. שירו איתנו. מנצנץ כוכב זעיר, בשמיים הוא מאיר. הוא זוהר כמו יהלום, בעולם משכין שלום. מנצנץ כוכב זעיר, בשמיים הוא מאיר. וואו, אתם מנחשים שירים ממש מצוין. שער הפסנתר, יופי! לאן הולכים עכשיו? בובה, שער, הבית של דורה. הצלחנו לעבור את הבובה? כן. וגם את שער הפסנתר? כן. לאן הולכים מכאן? לבית של דורה! Yes, my house! נצטרך למצוא את הבית של דורה. Where is my house? Yes, there it is. בואו, נביא את ג'ק הליצן הקופה אצל אחי ואחותי הקטנים. כמעט הגענו, כמעט הגענו. לבית של דורה! לאן הולכים? לבית של דורה! לאן הולכים? לבית של דורה! לאן הולכים? לבית של דורה! הבית של דורה! דורה, זה הבית שלך? כן, זה הבית, ג'ק. אין לי סבלנות, אין לי סבלנות! ג'ק, זהירות! אני בסדר. או-או, דורה, דורה, עבדה לי הקופסה. אני לא יכול לקפוץ מקופסה אם אין לי קופסה. או, אל תדאג, ג'ק, נעזור לך למצוא אותה. היא שם למטה. בואו נמצא את הקופסה של ג'ק. תראו ילדים, בכל פעם שבוץ קופץ, משהו מתרומם מתוך השיחים. אם כולנו נקפוץ, הקופסה של ג'ק תתרומם. כן, כן, בואו נקפוץ, קדימה! נצטרך את עזרתכם. אתם צריכים לעמוד כדי לקפוץ. תעמדו בבקשה. אפ אפ, לעמוד! ולקפוץ, לקפוץ, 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 לקפוץ! אז איפה הקופסה של ג'ק? בתוך השיח הצהוב, נכון! יש! מצאנו את הקופסה של ג'ק! תנק יו, תנק יו! אתה בסדר, ג'ק? אני ממש כמו חדש, דורה! אז בואו נזוז! זהו, ג'ק, הגענו! בסדר, דורה, אני אתחבא בתוך הקופסה כדי שאוכל להפתיע את התינוקות. נראה שאחי ואחותי עדיין שקועים בשינה. אתם רואים את אחי ואחותי הקטנים? There they are! Hello, Guillermo! Hi, Isabella! תראו מה הבאתי, חמודים! קקה! אתה מוכן, ג'ק? Yes, דורה!
אני רק מקווה שאצליח לקפוץ ברגע הנכון. נעזור לך, ג'ק. אל תשכחו, ג'ק אמור לקפוץ כשאנחנו נשיר קפוץ, קפוץ למעלה. סובבו את הידית ושירו איתי. ידית מסתובבת חזק ומהר כדי שהוא יופיע, כדי שיקפוץ נגיד לו עכשיו קפוץ, קפוץ למעלה. תגידו קפוץ, קפוץ למעלה. יש! הצלחתי, הצלחתי! Thank you for helping me! כן, הצלחת! היית ממש טוב! גוגוגגה! תראו, התאומים מרגישים הרבה יותר טוב! כן! הם אוהבים אותי, הם אוהבים אותי! יש! ועוד איך! תודה שעזרתם לנו להביא את ג'ק הליצן הקופץ לאחי ולאחותי הקטנים! יש! הצלחנו! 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 כן! We did it! הצלחנו! הקופה הגדולה מצאה את כל החברות! הצלחנו! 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 אוקיי! ועזרנו לתיקו להתחמק מהעברות! הצלחנו! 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 כן! ואז צעקנו לחטפני שאסור לו לחטוף! התאומים קיבלו! הייתה לנו היום הרפתקה ממש נפלאה. מאיזה חלק אתם הכי נהניתם? גם אני נהניתי מאוד. אני הכי נהניתי לנחש את כל השירים של שער הפסנתר. אני הכי נהניתי להביא את ג'ק הליצן הקופץ לאחי ולאחותי הקטנים. לא היינו מצליחים אם לא הייתם פה. תודה שעזרתם. Thank you.